יפה, תתחדשו. עכשיו אנחנו עולים לחרמון, דווקא עכשיו, עוד לפני שהשלג נערם. בשבת הקרובה התכנסו שם מאות רוכבי אופניים לאליפות הארץ בדאונהיל. אנחנו אומרים שלום לאחד האמיצים שהתגלגלו שם במסגרת התחרות, יהל אבי מיסוד המעלה. שלום. שלום, יהל. תגיד לי, לא מספיק מחליק בחרמון? צריך לעלות עם זוג אופניים לשם, למדרונות האלה? שמעי, זה הספורט, זה מענה, זה כיף. אבל למה דווקא בחרמון באמת? אני חושב שבחרמון זה מקום שמספק לנו, דבר ראשון, נוף יפה. כן. את רואה את כל הארץ, את כל השטח, זה אזור שונה, מדורדר, יפה. וגם ככה באמת גבהים טובים, כן. לגלוש עליהם, איך אתם אומרים את זה? זו, זה לרכב. כן. זה מספק ענה, אנדרנלין, את יודעת, זה הרבה אקשן כזה. כן, אני לא יודעת, אבל יש כמה מאות משוגעים בארץ שיודעים כמה אנשים באמת הולכים להיות בתחרות הזו? בתחרות עצמה, פחות או יותר, אני משער שבין 80 ל-90 איש, אבל אנחנו מקווים ליותר. והגילאים? הטווח גילאים הוא... אתה בן 15, נכון? אני בן 15. הטווח גילאים הוא בין 12 בערך ל... אני נראה לי 55 וואו, או ממש, 50. כן, ממש תופס את כולם. נשים יש? נשים יש, כן. יפה. כן. בוא נדבר בכלל על הספורט הזה. כמה אנשים באמת מצליחים להבין את מה שאני לא מצליחה? אני לא מכיר את כל הרוכבים שיש, אבל לדעתי יש בסביבות ה-600-700 רוכבים בארץ, ורובם לא מתחרים, אבל... ההורים שלך מצליחים להבין את זה? ההורים שלי הסתגלו עם השנים. טוב, איך הולכים לבחור? מה הקריטריונים לזכייה ותחרות כזאת? הקריטריונים זה שמי שמגיע הכי מהר למטה, כל אחד יוצא מבנת זינוק עם סטופר, יוצאים, זה מתחיל למדוד, כשאת מגיעה לתחתית זה עוצר, בזמן הטוב ביותר. לא טכניקות ולא צפייה במהלך הזה. טוב, יאל, אנחנו נאחל לך הצלחה רבה שתחזור, אני רואה שאתה ככה מוכן, מתמגן, תחזור, איך אתה מעריך את הסיכויים שלך, אני שאל? נקווה לטוב. נקווה לטוב. אז גם אנחנו נקווה לטוב, ואולי תראה חלקנו שם עם גלגלי עזר. תודה רבה שבאת אלינו לאולפן להסביר לנו. תודה.